לנסות את זה מזווית אחרת. אתה חייב לפחות להגיד לי איך אפשר לחדור לרשת שלכם. מאמי, זה לא הרגע לעצור. צאי מהרכב. תרימי את יד ימין. יד ימין השנייה. עכשיו חכי בסבלנות עד שגבר יעצור לך. ככה את מתכוונת להופיע אצל סבא שלך ביום שישי? תחליף בגדים. ככה את תמיד מתלבשת? ככה איך? ככה את מתלבשת? אוי, שכחתי את הכיסוי ראש. איפה את מתכוונת להחליף בגדים? יכולה להגיד לו שירד ממני כבר? תגידי לי, איפה את מתכוונת להחליף בגדים? מתחת לבית של סבא, מתחת לפנס תאורה, בסדר? Damn, baby. מדברי, תספר מה קרה. עמית, הוא סימס לי כל הערב. ואני דחיתי אותו. והוא שיגע אותי. עד שבסוף באיזה 2 בלילה, אז הייתי שיכורה ונשברתי. הלכתי אליו. ואני נשבעת לך, זה היה רק כדי להגיד לו שיעזוב אותי. שירד ממני כבר, כי זה לא מתאים. ואז אני לא יודעת מה קרה, אבל... והוא התחיל לגעת בי ושכבנו. ופעם ועוד פעם.